ערב טוב. במהלך היום הצגנו למשפחות טלאלקה, שמריז וחיים את התחקיר שסיכם הרמטכ"ל בנושא נסיבות מותם של שלושת החטופים מירי כוחותינו. במלחמה יש אירועים קשים מאוד. באירוע הזה ערכנו תחקיר מבצעי ומעמיק תוך כדי מלחמה, מאחר וישנם עוד חטופים בשטח והחובה עלינו להפיק לקחים בצורה, בצורה המהירה ביותר ולתרגם אותם להנחיות מיידיות לקוחות בשטח. אלון, סאמר ויותם, זיכרונם לברכה, כל אחד מהם הוא עולם ומלואו. אנחנו אחראים על מה שקרה. הצגנו למשפחות את התחקיר ואת כל הממצאים שעמדו לרשותנו. בשקיפות, תוך חתירה לאמת, הגם שהיא קשה וכואבת מאוד. סג'איה היא אזור מלחמה מרובה מחבלים ורווי במטענים ואמצעי לחימה. במפה שמוצגת כאן לפניכם אתם יכולים לראות את מסע המילוט של החטופים כפי שעולה מהתחקיר. שלושת החטופים היו מוחזקים במנהרה. אנחנו מעריכים שבעקבות הפעולה הקרקעית שלנו במרחב סג'איה המחבלים שהחזיקו את החטופים יצאו מתת הקרקע ועברו למבנה מסתור חשוב לי להדגיש, בעת הפעילות לא היה מודיעין על הימצאות חטופים במבנה. ב-10 לדצמבר הותר, ב הותר בכניסה לפיר מנהרה בשג'ייה פתק ובו הכיתוב בעברית הצילו. הפתק הועבר לבדיקה, אך הוא לא העלה בזמן אמת מידע הקושר אותו להימצאות חטופים במרחב. הערכת הכוחות בשטח הייתה כי מדובר בניסיון של חמאס לבצע הטיה ולמשוך את הכוחות למערב בסמוך לפיר, כפי שראינו במקומות אחרים. באותו היום, במרחק כ-600 מטר מהפיר, כוחות של צה"ל פשטו על מספר מבנים, לאיתור מחבלים ואמצעי לחימה. הכוחות פרצו לתוך מבנה ושילחו לפני כן לתוכו כלב של יחידת עוקץ. במקום התפתחה לחימה. במהלכה המחבלים ירו בכלב ולעבר הכוחות מתוך המבנה. הכוחות השיבו באש למקורות הארי וחיסלו את המחבלים שחלקם גם נמלטו מתוך המבנה. במהלך הקרב של הכוח נשמעו מתוך המבנה קריאות לעזרה בשפה העברית. נאמרו המילים "אצילו" ו"חטופים" ומילים נוספות. הערכת הכוח הייתה שמדובר בניסיון הטיה של המחבלים. המבנה גם מסתמן היה להם באותו זמן חשוד במלכוד, ולכן הכוח יצא מפאתי המבנה ונמנע מכניסה למבנה. על בסיס חשדות אלו הכוחות יצאו והכווינו ירי במרחב של מסוקי קרב וטנקים לעבר המבנה והמרחב בסופו של אותו אירוע מחבל... בין ארבעה לחמישה מחבלים נהרגו כאלה שהיו ככל הנראה השובים של החטופים. בסיום הקרב ולאחר שחוסלו המחבלים החטופים יצאו מהמבנה במסע מילוט לתוך סג'אעיה הם עוברים למבנה נוסף במרחק קילומטר משם ב-14 לדצמבר זוהו על המבנה שלטים ועליהם הכיתוב SOS הצילו שלושה חטופים. בסמוך למבנה, ממש מתחת לחלון של השלטים, היו חבויות כחולות. זה היה סימן מוכר למלכוד. כוחותינו נתקלו במטענים שהונחו בדיוק בחבויות כחולות כאלה במרחב סג'עיה. כתוצאה מכך הניחו שהמבנה ממולכד וסימנו אותו כממולכד והעבירו אותו ככזה בין הכוחות. כוחות צה"ל זיהו את הדמויות החשודות בתמונה כאן, יממה לאחר מכן, ב-15 לדצמבר. ניתן לראות את המיקום של החייל שמזהה אותם באותו בוקר באופן מוגבל מהחלון שלו ומבצע ירי בשגגה. הוא מבצע ירי בשגגה על מה שהוא חשב באותו רגע שהיה איום עבורו ועבור הכוח שהיה במבנה. כתוצאה מירי זה שני חטופים נהרגים. מפקד הגדוד קורא לחדול את האש. אך לוחמים שלא שמעו את הפקודה ושמעו רעשי טנק במרחב ורעשים נוספים יורים בהמשך לעבר החטוף השלישי והוא נהרג. לוחמי צה"ל המעורבים באירוע חוו בימים שקדמו לו מצבי לחימה מורכבים. הם היו מצויים במצב תודעתי של דריכות ומודעות גבוהה לאיומים שהיו שם במרחב. גם לא הסתובבו במרחב הזה באותה עת אזרחים. במהלך הקרבות הם נתקלו בהטיות מצד האויב ובניסיונות למשוך אותם לפירים ובניינים ממולכדים. הרמטכ"ל סיכם את התחקיר וקבע: הירי בחטופים לא היה צריך להתבצע. ירי זה לא טעם את הסיכון ואת המצב. עם זאת, הוא בוצע בנסיבות מורכבות ובתנאי לחימה עצימים תחת איום ממושך. הוראות הפתיחה באש הן עניין הכרחי בצה"ל והם נועדו לשמור עלינו גם בכדי שלא נהרוג את עצמנו. הן קובעות ומשפיעות על החלטות גורליות, כפי שקרה באירוע הזה. הרמטכ"ל דיבר אתמול על לקחי התחקיר עם כל מפקדי החטיבות. הוא העלה אותם בקשר מוצפן, כולם דיברו על הלקחים שהיו בימי, הלח... ב... בימי הלחימה האחרונים, ובדגש ללקחים שהיו מהאירוע המבצעי הזה, כדי שנלמד. מדוע? משום שיש עדיין 129 חטופים. שנמצאים במרחב עזה במקומות שונים ואנחנו עלולים להתקל בהם וכל הלוחמים בשטח עזה קיבלו את, הלקח, את הלקחים שעלו מהתחקיר הזה. התחקיר יותר מכל הוא מלמד על אומץ הלב, התושייה והגבורה של אלון, סאמר ויותם זיכרונם לברכה. באזור מלחמה מרובה סכנות הם פעלו תוך ניסיון לעשות כל שביכולתם על מנת לסמן לנו שהם נמצאים במרחב. אירועי השבעה באוקטובר והמלחמה מזמנים לנו מצבים בלתי נתפסים והחלטות קשות מאוד שמפקדים ולוחמים קיבלו בשטח. אנחנו נתחקר את עצמנו עד תום כאשר המצב המבצעי יאפשר זאת, אך כעת אנחנו נמשיך להילחם באויב האכזר בחמאס על מנת להשיג את מטרות המלחמה אין לנו דרך אחרת למעט ללמוד ולהשתפר ולהמשיך בנחישות בלחימה. שאלות. שגיא אלמוג כהן, חדשות 14. האם צה"ל פועל בתוך המנהרות התת-קרקעיות באזור ח'אן יונס? והאם יש עדויות לשחיקה של חמאס גם בדרום הרצועה ובמרכזה? ואם אתה יכול להגיד מה היקף הקנייה אולי של המחבלים באזורים האלה? לגבי התשובה, אם אנחנו פועלים בתוך המנהרות בח'אן יונס, התשובה היא כן. לגבי השחיקה במרחב הזה, היא תיקח זמן, זה לוקח הרבה מאוד זמן, גם בהקשר לביטחון כוחותינו, אבל קודם כל באיתור הפירים, תשתיות הטרור, הריגת המחבלים, איתור המפקדים הבכירים על בסיס מודיעין, מתחת לקרקע ומעל הקרקע. אנחנו עושים את זה מסביב לשעון, צריך לדעת ולומר את האמת. זה ייקח זמן. אלה מטרות מלחמה שאפתניות, אבל הן חשובות כי הן צודקות, כי אין דרך אחרת לנצח את חמאס. למעט עמידה במטרות המלחמה, וזה ייקח זמן. כן. האם לנוכח מה שהצגת, צה"ל יסכים להכיר בשלושת החטופים שנורו כחללי צה"ל, כפי שהמשפחות מבקשות? הנושא הזה ייבחן, לא נכון להתייחס אליו כאן בתקשורת. זאת סוגיה מורכבת, אנחנו נבחן אותה, זה גם יהיה בצה"ל וגם במשרד הביטחון, ותינתן תשובה מסודרת למשפחות. לא רק האירוע הזה צריך להסתכל על המשמעויות של הדבר הזה ולכן לא כאן המקום להתייחס לעניין הזה. אבל הסוגיה הזאת בבחינה? הסוגיה הזאת בבחינה. שאלה נוספת, רואים הלילה מתקפת כתבם מעיראק, מה צה"ל מתכוון לעשות בעניין? אני לא רוצה להתייחס, יש לנו הרבה איומים מכל הזירות, גם מהזירה הצפונית, מלבנון, סוריה, מאזורים נוספים, גם מאזור הים האדום. קודם כל הדבר החשוב ביותר זה הגנה, ראינו היום ביצועים של מערכת ההגנה שלנו אל מול קליטה בלתי מאויה של חיזבאללה אנחנו גם מגנים וגם תוקפים היום תקפנו באופן משמעותי מאוד בלבנון מספר מטרות שכואבות מאוד לארגון חיזבאללה ואנחנו נמשיך לעשות זאת ולגבות מחיר על כל איום טרור על מדינת ישראל <תודה> לפי התחקיר הלוחם ירה למרות שהוא זיהה דגל לבן אצל החטופים מה הוביל בעצם להחלטה לא להעמיד אותו לדין והאם בהמשך בתום הלחימה ישקלו להעמיד לדין אותו ואת הלוחמים האחרים שהיו מעורבים בתקרית הזו? אנחנו נמצאים פה בחדר עם תאורות ופלורוסנטים ואני יכול להגיד לך בתור מי שהיה בשטח והיה תחת אש מהנקודה הזאתי להבין מה עובר ללוחם בראש בשניות שהוא ביצע את הירי הזה, אני חושב שהדבר הראשון שעבר לכל לוחם שנכנס לתוך עזה זה שהוא דמיין איך הוא מחלץ חטופים. זה מה שכל לוחם רצה לעשות בחלום שלו. ובינתיים הלחימה מזמנת מצבים מאוד מאוד קשים ומורכבים. אחרי ימים שלמים שאתה נתקל במטענים, אתה רואה לחברים שלך נופלים, יורים עליך, RPG, אתה פוגש מחבלים לבושים באזרחי, ללא נשק, שמושכים אותך לכל מיני מטענים ברחובות. בתוך הסיטואציה הזאת עמד לוחם בחלון עם ראייה מוגבלת הוא שגה, הוא ירה בשגגה בשגגה, צריך לומר את זה פה ובכל זאת הוא ראה, אפילו דיווח באמינות לאחר שהוא ביצע את זה, הוא דיווח באמינות שככל הנראה היה אחד מהם אחז בדגל לבן, הוא גם דיבר אמת למרות הכל ולכן אנחנו צריכים בשלב הזה לסיים את התחקיר המבצעי, להפיק את הלקחים אצל כלל הכוחות שלנו בשטח, אצל הלוחמים, זה תחקיר מבצעי להפקת לקחים, ולא מעבר לזה. אנחנו נתחקר את עצמנו לעומק, על הרבה מאוד אירועים קשים שיש לנו במלחמה הזאתי, שהמצב המבצעי יאפשר זאת. תודה רבה וערב טוב.